קטע <עת> מספר ההט, אומר הרבש. עניין תפילת רבים, פירש אבי ומורי זצל, מה שהאדם מתפלל עבור הרבים, זה נקרא תפילת רבים. וזהו שתפילת רבים נקראת עת רצון. כי בזמן שהאדם מתפלל עבור עצמו, אז יש לו מקטרגים, אם באמת כדאי תפילתו להתקבל או לא. מה שאין כן, אם הוא מתפלל עבור הרבים, לא שייך לומר שצריכים לעיין בדינו, לראות אם כדאי הוא לענות לו על תפילתו? הלא, הוא לא מבקש שום דבר עבור עצמו. אלא בשביל הכלל, ומשום זה אמרו שתפילת רבים נקראת עת רצון, שתפילתו מתקבלת. אומר הרבש, עניין תפילת רבים שאינן חוזרות ריקם, הוא כשמתפללים עבור הכלל, והכלל נקרא השכינה הקדושה. והיות שהכלל נכלל מכמה בהינות, לכן אומר הזוהר הקדוש, הסיבה שתפילת הכלל נתקבלה, משום שיש בה שלמות. וזה לשונו, והקדוש ברוך הוא מתעטר באותה התפילה, משום שהיא עולה בכמה אופנים. כי אחד שואל חסדים, והשני גבורות, והשלישי רחמים. שוב. עניין תפילת רבים שאינן חוזרות ריקם, הוא כשמתפללים עבור הכלל. והכלל נקרא השכינה הקדושה. והיות שהכלל נכלל מכמה בחינות, לכן אומר הזוהר הקדוש, הסיבה שתפילת הכלל נתקבלה, משום שיש בה שלמות. וזה לשונו, והקדוש ברוך הוא מתעטר באותה התפילה, משום שהיא עולה בכמה אופנים. כי אחד שואל הסדים והשני גבורות, והשלישי רחמים. קטע שלישי, אומר הרבש, נבין מה חשיבותה של תפילת רבים, כמו שכתוב בתוך עמי אנוכי יושבת. Mm. שהזוהר הקדוש אומר, mm. ועל כן אין אדם צריך לפרוש מן העם לעולם. כי רחמי הקדוש ברוך הוא נמצאים תמיד על העם כולו ביחד. והפירוש הוא שאם האדם מבקש מהשם שייתן לו כלים דה השפעה, כמו שאמרו הז"ל, מה הוא רחום, אף אתה רחום, אז האדם צריך להתפלל עבור הכלל כולו. כי אז ניכר שכוונתו היא שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כלים דה השפעה טהורה. כי רעמי הקדוש ברוך הוא נמצאים תמיד על העם כולו ביחד. כידוע, משמיה פלגה לא יאבין, שפירושו שמשמיים שנותנים שפע למטה, הוא בשביל הכלל כולו. אומר בעל הסולם, אסור ליחיד לצאת מהכלל, ולבקש על עצמו. אפילו לעשות נהד רוח ליוצרו. זולת על הכלל כולו. כי היוצא מהכלל לבקש על נפשו בפרט, אינו בונה, אלא אדרבה גורם חורבן לנפשו. כמו שכתוב, כל המתגאה. כי לא יצויר לך יוצא כלל בלא לבוש גאות, ואוי לו שגורם חורבן לנפשו. וגם בזמן עבודה, כשהאדם מתפלל ביהידות, על כורחו יוצא מהכלל ומחריב לנפשו. שוב. שוב, אסור ליחיד לצאת מהכלל ולבקש על עצמו. אפילו לעשות נחת רוח ליוצרו, זולת על הכלל כולו. כי היוצא מהכלל, לבקש על נפשו בפרט, אינו בונה, אלא אדרבה, גורם חורבן לנפשו, כמו שכתוב, כל המתגאה. כי לא יצויר לך יוצא מהכלל, בלא לבוש גאות, ואוי לו שגורם חורבן לנפשו. וגם בזמן עבודה, כשהאדם מתפלל ביחידות, על כורהו יוצא מהכלל ומחריב לנפשו.